שלום עליכם. אני רוצה להתחיל את איך נקרא לזה, דרשה? לא, דרשה זה מילה כבדה. את השיחה הזאת בסיפור. סיפור על החזון איש. הסיפור היה זה, שיום אחד החזון איש קרא לרב גריינמן וביקש אותו שיוציא אגרטל פרחים שהיה אצלו בחדר. ושהסיפור הזה, הבאנו את כל האגרטל הזה. ובפריים רואים אותו גם ככה, רואים אותו. רואים, שהסיפור הזה הוא את כל האגרטל הנפלא הזה. זה פרחי בר. זה פרחים שגדלים תחת כל עץ רענן, ואחורי כל גדר, כשאנחנו הולכים בדרך לבית הכנסת בחזרה, אנחנו לא רואים אותם. תכף נראה אותם. היה אגרטל פרחים, מן הסתם כזה אגרטל, תראו איזה יופי. כן? וביקש שיוציאו את האגרטל מחדרו. והרב גריינמן לא הבין למה. אז הוא שאל את החזון איש, למה? אמר החזון איש, אני הסתכלתי בפרח. ניקח את הפרח הזה, הפרח הזה הרשים אותי במיוחד. הסתכלתי בפרח. תראו את הפרח הזה. עכשיו, בייחוד אני התפעלתי מהעלים, מהעדינות, מהוורידים הדקים שיוצאים בכל עלה ועלה. תראו את הפרח המופלא הזה. על זה אמר החזון איש, לקח את האגרטל הזה, את הפרח הזה, את הפרחים האלה מהחדר שלו החוצה. למה? שאל אותו למה. אמר, הסתכלתי בפרח והרגשתי שנפשי יצאה בדברו. כך לשון החזון איש. הרגשתי שהקדוש ברוך הוא מדבר אליי ומושך אותי אחריו. מושכני אחריך נרוצה. הביאני המלך חדריו. הרגשתי שמרוב תשוקה, מרוב כיסופים אל השם יתברך שמו, אני לא יכול לעבוד שום עבודה אחרת. לכן ביקשתי שיוציא את הפרחים האלה מהחדר, כי לא יכולתי. אז יש כמה שאלות בסיפור הזה. אני עוד נחזור אל הפרח הזה. אני אומר לך את האמת, אני מסתכל בו, אני מבין מה החזון איש אמר. אגב, לא שמתי לב, רק עכשיו אני רואה, שבאמצע הפרח מהירוק הזה, יוצאים 4 עלים דקיקים, אני לא יודע אם ראיתם את זה. במרכז הפרח, 4 כאלה חוטים זעירים ירוקים עומדים במרכז הפרח. שאלה, כמה שאלות בסיפור הזה. א', מה פירוש? הוא מסתכל בפרח ושומע, רואה, שומע, אתה יכול לדבר עליו עכשיו? מה העניין? ב', הוא מרגיש שכלום מושך אותו. הוא הולך, נפשי יצא בדברו. הוא מדבר אליו בפרח הזה. ג', אחרי שנשתדל להבין את העניין, אז אם אתה נמצא בכזה מצב של דבקות בהשם יתברך שמו, דבקות כזאת, מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו, למה להוציא את האגרטל? למה לרדת מהמצב, הייתי קורא לו הנבואי הזה, מרוח הקודש הזאת? וכי יש מעלה יותר גדולה מזאת? אלה 3 שאלות שאני רוצה לנסות לענות עליהן. הפרח הזה הוא דוגמה אחת מיני מיליוני דוגמאות של הטבע כולו. יש תכונה משותפת לכל הטבע העולמי כולו. היא נקראת במילה אחת שלימות. שלימות. זה בכלל לא מילה פשוטה. אני חושב שהמדענים בימינו, רובם ככולם, איבדו את היחס לשלמות. מה פירוש? האינפורמציה שמגיעה משטחי המדע בכל הנושאים כולם, אם זה בוטניקה, ואם זה ביולוגיה, ואם זה פיזיולוגיה, ואם זה רפואה, בכל אחד משטחי המדע. האינפורמציה היא כל כך עצומה ומרובה, שכל אדם ואדם מתמקד בשטח מסוים, באופטיקה עצמה יש כמה וכמה תחומים, תחומי משנה. בכל נושא, בנוירולוגיה, בכל נושא שאתה תראה, תחפש, יש תחומי משנה, ועם אינפורמציה כל כך עצומה, שאדם מתמחה באיזה תחום מסוים, הוא נכנס לתוך התחום הזה, והוא מאבד את המבט הכללי. איינשטיין, לא אריק, אלברט, אמר, שמי שלא רואה
שאלו אותו אם הוא מאמין בהשם, הוא אומר, אני לא מאמין, אני יודע שיש בורא לעולם. מי שלא רואה את בורא העולם בטבע, מי שלא רואה אותו, הוא משול בעיניי למת. הוא אמר כך, הוא הגדיר את זה, המוחות הרופסים שלנו, our feeble minds, בלשון האנגלית, feeble, המוחות הרופסים החלשלושים שלנו, תופסים משהו שבמשהו מחוכמת השם הנשגבה, מה שהתורה אומרת, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. יש כאן דיוק מאוד מאוד שצריכים אליו. רבו מעשיך, רבים כל כך רבים, מיליוני פרטים בטבע, כולם לא בחוכמות עשית, אלא כולם בחוכמה עשית. חוכמה אחת שכוללת את כולם. איינשטיין, אם נחזור אליו, אלברט, כמו שאמרתי, חיפש חוק כללי של הפיזיקה. כללי, שכל הפיזיקה, על כל פרטיה, יענו לחוק הזה. הוא לא מצא. גם אני יכול להבין למה הוא לא מצא, אולי זה יתברר קצת בהמשך השיחה הזאת. חוק כללי, כלומר שהכל חוכמה אחת אדירה ועצומה. האחדותיות של הבריאה כולה מחייבת שיש איזשהו חוק נקרא לזה, מקום נקרא לזה, שהוא מרכז הכל. אני אתן דוגמה כפשט מאוד את הדברים. כולנו מאוד מאוד מתפעלים מיצירות אומנות. ניקח תמונה, כי התורה אומרת, אין צייר כאלוקינו. כך אומרים חז"ל, דורשים את זה, אין צור כאלוקינו, אין צייר כאלוקינו. אז כיוון שחז"ל משווים, כן, נסבר את האוזן, את השם יתברך שמו, לצייר, ניקח דוגמה, תמונה. אנחנו כולנו מכירים את התחושה הזאת, רואים תמונה מאוד מרהיבה. יכול להיות פני אדם, אם זה רמברנדט, יכול להיות קליי, יכול להיות ואן גוך, יכול להיות כל... לא משנה, אתה עומד פתאום, אתה מתפעל. ממה אתה מתפעל? ממה אתה מתפעל מהתמונה? מה קרה שעברת בחדר הזה שבו התמונות האלה תלויות בו, והסתכלת על הקיר ועל הארון ועל הזה, ופתאום אתה עומד תמונה, ופתאום זה עשה לך משהו שונה מכל מה שהסתכלת מסביב. מה השוני? בוא נגדיר אותו. זה יפה. מה פירוש יפה? מה פירוש? האדום שמה? הכחול? הירוק? יש גם ארון ירוק. יש גם שולחן אדום. מה? אז זה לא הצבע. וזה לא הצורה המסוימת הזאת, אלא השלמות. צירוף כל החלקים לאיזושהי אחדות שהיא מוציאה את היצירה הזאת מהיותה סיכום חלקיה לדרגה שכל החלקים כולם עושים משהו, משדרגים. זה לא סכום הפרטים, אלא כל הפרטים כולם, על כל היחסים ביניהם, פתאום מעלים את התמונה הזאת, משדרגים אותה למצב שבו אני אומר, וואי, מה הוואי הזה? מה הוואי? מה היופי? מה זה? אין איזו תשובה, לא מדעית, לא מתמטית, לא פילוסופית, לא פסיכולוגית. השלמות הזאת, היחס שהוא בין הדברים, לא הדברים עצמם, ויחס, לא גם היחס בין הדברים, היחס בין הדברים כולם, בכל פרטיהם, יש פתאום משהו שמעלה את סכום הצבעים האלה, סכום הצורות האלה, זה סתם צורות, תיקח, פה יש קו, פה נקודה, פה אדום, פה ורוד, פה כחלחל, אתה תיקח את כל זה, תסתכל על זה בצורה, תסתכל על זה ככה, תסתכל ככה על התמונה, אז אתה תראה, פה איזה קטם כזה, פה דבר כזה, תוכל לתאר אותו מאוד במדויק. זה לא כאן וזה לא כאן, איפה זה נמצא? איפה השלמות הזאת נמצאת בתמונה? היא נמצאת בתמונה? אני אקח איזשהו נקודה בתמונה, ואני אגיד, זה מרכז העניין, פה אחדות, יכול להיות כאן, יכול להיות כאן, יכול להיות כאן, מה יש במרכז הזה שאין מילימטר מימין או סנטימטר משמאל? מה יש כאן? נו חברים, איפה השלמות הזאת נמצאת? התשובה היא פשוטה. כשלא חושבים עליה, אז קצת פתאום זה מפתיע כמה זה פשוט. השלמות הזאת נמצאת בנשמה של הצייר. מה קרה לצייר? הצייר ראה
את זה, מה שהחזון איש ראה. צייר ראה את העדינות של היצירה הזאת, את השלימות. השלימות הזאת, שיוצאת בתוך הנפש של הצייר, שהוא ראה את זה, הוא קלט כאן לא רק את חוכמת השם, את עדינות היופי של הבריאה. אנחנו אומרים בברכת המזון, שבורא עולם ברא את העולם בחן, בחסד וברחמים, בחן. היופי, ההשקעה של עדינות היופי בפרח הזה. ההשקעה ביופי הזה היא לא סתמית, כי הלבוש הנפלא הזה של הפרח יש לו מטרה. הוא מתלבש בבגדים הכי יפים כדי שזבובים ודבורים ויתושים יגיעו אליו, ויקחו את האבקנים ממנו והוא יפרה וירבה. ההתקשטות הזאת יש לה תכלית. אני רוצה להביא דוגמה על יופי, שהוא בהחלט אפשר להגדיר אותו כדבר יפה, אבל שהוא רחוק מהיופי הזה כמתרבי הקשת. כולם מכירים קליידוסקופ. קליידוסקופ זה כזאת שפופרת שילדים קטנים לוקחים, מסתכלים בה, ובתוך הקליידוסקופ יש 4 או 5 מראות כאלה שמחולקות בצורה כזאת. המראות האלה, בפנים יש שברים צבעוניים של זכוכיות, שברי זכוכיות צבעוניים, וכשאתה מזיז את הקליידוסקופ, אתה רואה תמונות שמתחלפות זו מזו, מאוד מרהיבות, מאוד יפות. מה עושה את היופי? אותה סימטריה שעליה דיברתי. כיוון שיש מראות, אז המראות האלה משקפות כל צד. ברגע, אתה תראה את הזכוכיות האלה, כל אחת ואחד מהם לבד, בלי השתקפות השנייה, בלי הצד השני שלה. אתה תגיד, זה שברי זכוכיות, כלום. מה זה, שברים של זכוכיות, חסר כל משמעות. פתאום אתה עושה תיק כזה, והתיק הזה פתאום עושה לך, וואי, איזה יופי, מה קרה? נכנס פה מושג השלמות, הסימטריה, הפשוטה הזאת, השלימה משהו שהוא חלקי, מקרי, שבר של, יהיה לו אח תאום, שניים ביחד, משלימים זה את זה לאיזושהי תמונה, לאיזושהי צורה כללית. אני עוד פעם, אי אפשר להגדיר את זה, אבל זה עושה לי וואי. נכון? מה ההבדל בין היופי הזה של הקליידוסקופ לבין היופי הזה? ילד קטן, שיתנו לו קליידוסקופ כזה, הוא ישחק עם זה 2-3 דקות, הוא יזרוק את זה. למה? כי בעצם הוא תופס שאין הבדל מהותי בין צורה לצורה. ואני אביא דוגמה שבה אתה יכול להחזיק ילד גם שעה. סיפור. אתה ספר ילד סיפור, ואתה קושר את פרטי הסיפור זה בזה, הוא יושב, אני יודע, יש לו ברוך השם נכדים, ואני אספר להם סיפורים. ואני רואה, אני מתפעל מהעיניים שלי, אני מתפעל איך אתה, היופי הזה הוא שווה את הכל. מה ההבדל בין סיפור לקליידוסקופ? גם אם מספר סיפור כזה, אז הוא יצא החוצה וחיכה לאוטובוס. פתאום הוא ראה בן אדם הולך עם איזה שק גדול. הוא אומר, למה הוא הולך עם השק הזה? אז הוא הלך לשק, אז הוא נעלם לו מאחורי הפינה, ואז הוא בן אדם אחר יוצא משם מטריה. אז הוא הלך עם המטריה, הוא הסתכל מה עם המטריה הזאת, ואז הוא חיכה, והאוטובוס הגיע. אחרי 3-4 דקות יגידו, סבא, זה לא סיפור, זה סתם שטויות. אתה אומר לי, פה הוא הלך עם שק, פה יצא עם מטריה. אני אומר, הוא הלך עם השק, ואז הוא היה עייף. הוא הריד את השק, אז השק נפתח קצת. אז אני עמדתי שם, והסתכלתי בתוך השק, וראיתי בתוך השק, אתם לא תאמינו. אתם יודעים מה הייתי בתוך השק? אתם רוצים לדעת? אתם פה עכשיו המאזינים. אני לא יכול להגיד לכם, כי אני בעצמי לא יודע מה ראיתי שם. אבל אם אני אמצא דבר שראיתי בתוך השק, אני אמשוך כך את הסיפור הזה שעה. אז בורא עולם בנה את כל הבריאה כולה עם איזושהי המשכיות, עם קשר. עם קשר לא מקרי, לא קשר של תוהו ובוהו, אנרכיה, סתם פה, שם, קשר כזה, עם קשר של מערכות פרטיות, שמתחברות במערכות יותר כלליות, ויותר כלליות, לעולם דברי תורה בידיך כללים ולא פרטים, אומרים חז"ל. תראה את הכלל, תפוס את החוקים ששולטים בכלל, תראה את חוכמת השם בכלל שכולל את כולם.
במרכז כל הכללים של כל חוקי העולם, של כל חוקי הבריאה, יש מעבר לסיכום כל החוקים וכל הכללים וכל ההנהגות, אותה נקודה של וואי, של שלמות, של יופי, שעושה לנו, שנמצאת בנשמת הצייר. כשהצייר ראה את הפרח הזה, כשהצייר ראה את הים, ואת הדקל הזה שעומד ומתנפנף ככה לאט ברוח, ופתאום שתי ציפורים שחורות עברו על רקע של שמיים כחולים, אבל כחולים כהים, ולמטה הם קצת בירים ולמטה הם קצת אדומים. הוא אמר וואי, הצייר אמר וואי, הוא החליט, כיוון שיש לו כישרון, אחד בשירה, במילים, אחד בציור, אחד גם קולנוע, בכל דבר. כל מה שאתה יכול לקחת פרטים ולחבר אותם ביחד בקצב מסוים, מוזיקה. קח את אותו שיר עצמו. איזה שיר? נה ני נה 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 ני נה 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 ני נה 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 ני נה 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 ני נה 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 ני נה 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 נה. אני אוהב את השיר הזה. את אותם הטונים עצמם תיקח, תשים אותם רק בסדר אחר. נה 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 בלגן. מה ההבדל? אותם הטונים, קח את אותם הצבעים בציור הזה, אקח את הירוק מפה ואת האדום משם ושים את זה פה ואת זה פה ואת זה פה, בלגן, כאוס, תוהו ובוהו. מה ההבדל? הסדר, מה זה הסדר? הסדר הוא בין הדברים, הסדר הוא בין הדברים, הוא לא בדברים עצמם. מקום. לכן אומרים חז"ל משפט מאוד מאוד קדוש, מאוד מאוד קדוש. המשפט הוא שהקדוש ברוך הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. נתרגם את זה לצייר. הצייר הוא המקום של הציור הזה, הנשמה שלו, שראתה את הטבע המופלא הזה על שלמותו, על היחסים בין הצבעים שבטבע לבין הפרטים שהוא קלט וראה אותם בתוך התמונה הזאת, היחס ביניהם, עשה לו תחושה פנימית, מרכזית של שלמות. את זה הוא מנסה להעביר. כל פרט בציור שהוא מצייר נכנע, נכפה, מסתדר כפי אותה שלמות. הוא ימחוק המון פעמים את הקטע הזה, הוא יעשה עוד פעם, מה חסר לך? מה היה בין זה לבין זה? זה חריג, זה יוצא מאותו דבר שאותו אני רוצה להעביר, מאותה נהיית נפש, מאותו געגוע אל אותה שלמות. החזון איש ראה פה את השלמות, את היופי הזה, שהוא שואף, תכף נראה את ההבדל בין קליידוסקופ לבין יופי כזה של הטבע, שיש לו תכלית. קליידוסקופ אין לו תכלית, כי כל חלק שאני מסתכל בו, בעצם עקרונית שווה לחלק הקודם ולחלק הבא, אין הבדל מהותי. סיפור, יש לו תכלית, יש לו כיוון, הוא הולך לקראת משהו, הוא מוביל לקראת משהו. גם השלמות של הטבע מובילה, תכף נראה למה. היא מובילה, השלמות הזאת, אותה אני רוצה להעביר, אומר הצייר. לכן, הצייר הוא המקום, המרכז, אותה נקודה אחדותית שדיברתי עליה. היא המרכז של כל הציור הזה. והמקום הזה, שהוא בעצם נותן מקום לכל פרט ופרט בתוך הציור. כי אם כל הפרטים כולם צריכים להיענות לסדר אחד, לשלמות, שלמות הפירוש המילה אחדותיות, אין חריג. אם יש חריג זה פוגם, זה מפריע, זה דיסוננס, זה סתירה. אני צריך שזה יותאם, למה? לאותו חוק פנימי, אותה נקודה פנימית, שהיא המקום של כל הפרטים של הציור הזה, שזה נמצא בתוך נשמת הצייר, אותו מקום, אותה נקודה פנימית, שאליה הוא משעבד את כל הפרטים, על מנת להעביר את אותה תחושה פנימית שלא קשר בציור, שהיא געגוע, שהיא כיסופים של נפשי יצא בדברו. לכן, הנשמה של הצייר היא נותנת את המקום לכל פרט, אז הוא המקום של הציור הזה. לכן בורא עולם הוא מקומו של עולם, הוא שם כל פרט ופרט. אורגניזם, גוף, זה שלמות הכי נפלאה בעולם, אי אפשר לתאר אותה בכלל.
זה כל תא משקף את כל הגוף כולו. זה ההבדל בין אורגניזם לבין איזשהו דבר מכני שמתחבר ביחד. מנוע אפילו הכי משוכלל. כל פרט, וריד הכי קטן באצבע, שלא נדע, אם קורה משהו נסתם, עלול לגרום לריקבון בכל הגוף כולו. לכן, אין הבדל עקרוני בין המוח לבין העיניים לבין הטחול, לבין הכבד. אם התפקיד שלך זה במוח, אז אתה עושה את זה בלי הטחול, אין לך שום קיום. אין לך שום קיום אפילו לשנייה אחת. ואם הטחול עושה תפקיד שלו, אז אתה תראה את המוח הכי מבריק בעולם, לא תוכל לפעול שנייה. עד ציפורני הידיים והרגליים, עד כל פרט ופרט, והכל משלים. כהן בעל מום לא יכול לעבוד בית המקדש. הוא חסר בשלמות. אותה שלמות של חיבור של בורא עולם שהוא הצייר, שהוא מקומו של עולם עם כל הבריאה כולה. כשהחזון איש הסתכל בפרח הזה, הוא ראה את השלמות שלו. אז אין, זה לא מקרה. בורא עולם זימן, עכשיו בורא עולם מדבר אליי. עכשיו, הרב וולבה, זכר לברכה, אומר שיהודי הוא בן אדם מתפעל. אתם יודעים מה קרה לנו? במאה ה-21 האומללה הזאת, הפסדנו את ההתפעלות, הפסדנו את היחס אל השלמות. אנחנו נהיינו חלקיקים, ממש חלקיקים נזרקים. החזון איש ראה את השלמות הזאת, הוא ראה את התכלית שלה, מיד נדבר עליה. הוא ידע שאין מקרה בעולם, שאם עכשיו אני רואה את הפרח הזה, אז הכל מתוכנן. הוא מתפעל מפרח, מרבו מעשיך השם. הוא מתפעל מפרי, מתפוז. עכשיו רגע, אז ההתפעלות הזאת, היא לא מקרית כשאדם נתקל בה. אומר החזון איש, עכשיו השם מדבר אליי. לא במקרה אני רואה את הפרח הזה. הלוואי והייתי יכול להגיד עכשיו, כן, אני לא רואה במקרה. למה? כי לא רואה במקרה, כי אני עושה עכשיו הרצאה. לא הרצאה, תתחבר עם העדינות, עם היופי, עם הערגה של הפרח. עכשיו השם מדבר אליי. לא יאומן. 1, 2, אבל נפשי יצא בדברו, אומר החזון איש. לאן הנפש הזאת יוצאת? מהו אותה כסיפת נשמה של הפרח, געגוע של הפרח, שאיתו מתחבר החזון איש, שהוא נמשך אחרי הגעגוע הזה. הוא ביקש להוציא את זה. ולמה להוציא? כדי שיוכל לעבוד. מהי העבודה הזאת? אז רגע נדבר על התכלית הזאת, שהיא בכל הטבע כולו. הזכרתי תפוז, פרי, נכון? אז לקחתי את הגרעין הזה, הסתכלתי בו. כמה שווה הגרעין הזה בנדלן, בשוק הנדלן, בבורסה? כמה משלמים של גרעין כזה? אתה עושה, ככה מעיף אותו מהפה הצידה. הגרעין הזה, תבוא לכל המדענים של העולם ביחד, גם אלה שעשו בשוויץ את המאיץ הזה, איך הוא נקרא מזה? CNR, לא יודע. את המאיץ, ועלה כמה מיליארדים פרנקים שוויצרים, בקיצור, את המאיץ, כולם, ביולוגים, מתמטיקאים, פיזיקאים, כולם, תעשו לי כזה גרעין במעבדה. אני בין מאיץ למאיץ, בין טיל, אתם שולחים טילים לכוכבי הלכת, ואתם כל טיל $500,000,000, מה זה גרעין? בין טיל לטיל, אני משלחת לה כזה גרעין, מה היא תעשה לי כזה גרעין? אתם יודעים מה הגרעין הזה יודע לעשות? הגרעין הזה עושה מאדמה תפוזים. שמים אותו בתוך האדמה, שופכים עליו מים, הוא נרקב, הוא מתפוצץ, הוא מושך אליו אדמה. אם היה נמצא מכון ויצמן, הייתי אומר, טוב, הוא עושה מכון ויצמן אשכולית, בכל זאת מקום אינטליגנטי, הוא נמצא באדמה, תקרא בלטית, סטיפן דרד, הוא בתוך האדמה, כן? באדמה, הוא לוקח אדמה, הוא לא יכול בשום מקום אחר לקחת חומרים. הוא מעלה לאוויר 10 טונות. התוכנה הזאת ששוקלת פחות מגרם, לא יודע, 1.5 גרם, לא רק בונה, צריך כל תוכנה של החומרה, מי שמבין במחשבים מבין, יש לי תוכנה, היא מאוד מאוד קטנה, יכולה להיות על שבב כזה, שבב, איך זה נקרא, כן, אבל כדי שהיא תצא מן הכוח אל הפועל, צריך לספק לה חומרים,
צריך לתת את החומר, את הפלדה, צריך לתת את הכוח, בנזין, חשמל, צריך לתת כוח כדי שזה יפעל. הגרעין הזה מתרגם את הכוחות של הטבע שבהם נמצא, אור השמש, מים, אדמה, בונה, לוקח את החלקיקים האלה שהם דומם, שהם אדמה, מרכיב אותם, את אותם החלקיקים שאמרנו קודם על האטום, מרכיב אותם לסדר מרחבי חדש, אותם האטומים שנמצאים בתוך האדמה, עושה ממולקולות, הרכבות של אטומים, סדר מרחבי חדש, ואתה לוקח, מכניס את הסדר המרחבי החדש הזה שהיה אדמה, תוך הפה שלך, איזה תענוג, איזה גן עדן, איזה חמוץ וטוב. לכן אומר לך בורא עולם, וואלק, עצור רגע, שנייה אחת, יא אבו בלעה, מה אתה בולע? עמוד. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ. לפחות נימוס, קצת נימוס, אתה לוקח נס, ואתה מכניס אותו לפה, וגם אתה הורס אותו בפה, אנק, הורס אותו, עושה ממנו דבר די מאוס, ומכניס אותו לבטן שלך, בלי להגיד רגע עצירה, ברוך אתה השם, שעשית כזה גרעין בעולם, שעובדה שאתה עשית, כי אף אחד אחר לא יודע לעשות את זה. אף אחד לא יודע לעשות כזה גרעין. אתה עשית הגרעין הזה שמוציא התפוז הזה עשרות אולי מאות גרעינים שמתפזרים לכל עבר כדי להוציא עוד ועוד תפוזים, פרייה ורבייה, תכף מגיעים לתכלית. תגיד, בורא פרי העץ, תכיר, תהיה מנומס, תכיר שאתה מחזיק נס ביד. עכשיו, זה כל הנס, זה רק התחלת הנס. התפוז הזה משרת את החי. כי התפוז הזה נאכל, כמו שאמרנו, על ידך, על ידי, וגם על ידי האימהות שבינינו. והתפוז הזה נאכל על ידי אימהות, וכשהאימא הזאת מתעברת, אז משקל העובר, תא מהאבא, תא מהאימא, משקלם יחד הרבה פחות מגרעין. הרבה, שם כבר מדברים על משקלים אטומיים, אחד חלקי, לא יודע, חלקי מיליון של גרם, תא אחד של האבא, תא אחד של האמא. והילד הזה נולד 3 קילו. מזל טוב. תכניס לו ביתו ואומרים ביתו בזמנוי. 3 קילו זה כמה מיליוני פעמים במשקל יותר מהתא הזה. ברגע שהתא שאבא ואמא נפגשו, כל התוכנה נמצאת, צבע העיניים, השיער, ציפורניים, הכל נמצא שם. בדיוק, אחד יחיד ואחד, DNA אחד. אין עוד DNA כזה בעולם כולו. אין עוד אחד כזה בעולם כולו. מזהים אנשים, מיליארדים אנשים, כל אחד DNA אחד נפרד. אומר דוד המלך, עודך השם על כי נוראות נפלאתי. נפלאים מעשיך ונפשי יודעת מאוד. אני מודה לך על הנוראות של המיוחדות שלי, על כי נוראות נפלאתי, על הנוראות של המיוחדות שלי, אחד יחיד ואחד, רק אני, בשבילי נברא העולם, אומרת הגמרא. אני אחד, אני מרכז העולם, אני נותן מקום, קפצתי פה כבר על התכלית, אני נותן מקום לכל הבריאה סביבי, כי כמו שאני רואה את הבריאה, לא אתה רואה אותה, אז אני יחידי ואתה יחידי וכל אחד מאיתנו בונה יש שלם, להנחיל אוהביו יש, והיש שלך והיש שלי, שאנחנו בונים מן העולם, אל תקרא בנייך ובנייך, מתחברים יחד, בעולם הבא, חיבור שלא היה, רק אנחנו עושים אותו. לא היה, חדש לחלוטין. מרכזו, מי שעושה את השלמות לכל. את השלמות של הכל. אז אם שנינו מכוונים לאותה שלמות, שנינו נהיה שותפים באותה שלמות. אמן, כן יהי רצון. זה תכלית כל הפרוזדור הזה. הילד הזה עלה במשקל כמה מאות מיליונים פעמים. מאיפה הוא קיבל את המשקל? מאיפה הוא קיבל משקל? משקל עכשיו, בלי עכשיו מילים. משקל. בקיצור, מהאוכל שהאמא אוכלת. האוכל שהאמא אוכלת נכנס לבטן, מתפרק בבטן. אותם חומרים טובים שבתוך האוכל הזה נכנסים למחזור הדם. הגוף שלה גם זקוק לאוכל הזה. היא גם כן צריכה להחליף חומרים. הגוף שלה זקוק לאוכל. חלק מהאוכל הזה עובר דרך הרחם, מחזור הדם, ובתוך הרחם נמצא הביצית, היא יודעת לזהות בחלקיקי המזון האלה שנמצאים, המולקולות. האלה שנמצאים בתוך הדם, ומוציאה מהם את החלקים שהיא צריכה, התוכנה הזאת, ובונה מהם עין אנושית. עין. כמה עצבים בין העין למוח, כמה עצבים. עין מוח מאוכל. ואם האמא אוכלת פלאפל, אז מפלאפל נהיה בן אדם. בן אדם נהיה יהודי, מיהודי נהיה רמב"ם.
מפלאפל, מחובזה, חובזה לא, מה זה חובזה? אז זה כאלה מין דברים שהיינו אוכלים אותם בתור ילדים קטנים, כאלה עשבים. טוב, זה היא לא אוכלת, אבל חריימה היא אוכלת. אז מתפוז ומכן נהיה בן אדם, ומהי התוכנה הכללית של כל העניין, לאן זה מוביל. אז רואים, אם באדמה הזאת, שממנה נהיה תפוז, לא היה בכוח שבה, הבכוח שבה, בפוטנציאל שנהיה אינטליגנטים במילים לועזיות, בכוח שבה לא היה להפך להיות חי, בחיים היא לא הייתה נהיית חי. בתוך הגרגירים האלה של האדמה, בתוך המולקולות של האדמה, בתוך האטומים שמה, יש את הבכוח להפך תפוז. וההבדל בין אדמה לתפוז זה תפוז צומח וגדל, והעץ יוצא וצומח וגדל. ההבדל בין תפוז לאדמה. ואם בתוך התפוז הזה לא היה כוח להפוך להיות חי, בחיים הגוף של האדם לא היה נבנה מאוכל. גוף של בהמה לא היה נבנה מאוכל. אז בתוך הטבע עצמו יש תכלית. לכן התפוז רוצה לשרת את החי. רוצה להפך להיות אנרגיה של חי, כדי להשתדרג להיות אנרגיה של אדם. אז כל הבריאה שואפת, יש לה רצון, משביע לשון 7, הכל בנוי ב7 דרגות, 7 ספירות, משביע, נותן לכל חי, בכל 7 מהויות שלו, רצון. רצון מה? להתעלות, להתחבר אל החיים הנצחיים. האדם הוא היחידי שיש לו את הכוח, את היכולת, לחבר את כל הבריאה כולה אל רצונה האמיתי, אל חיים נצחיים. למה? כי האדם הוא היחידי בכל הבריאה כולה שברוי מנשמה וגוף. המלאכים למעלה הם רוחניים, אין להם גוף. הבהמות למטה אין להם נשמה. יש להם נפש, יש להם אינסטינקטים, הנשמה היא אלוקית. הגוף מייצג את כל הטבע כולו. הגוף מייצג את כל הטבע כולו, את החיות ואת הבהמות ואת הצומח ואת החי. אנחנו משתמשים בכל הטבע כולו. נושמים את האוויר שלו, אוכלים את כל הבריות שבו, אנחנו משתמשים בכל הטבע כולו. אז ממנו אנחנו בנויים בעצם מכל כוחות הטבע. והנשמה היא אלוקית. ואנחנו היחידים בכל הבריאה כולה שיכולים את אותו אוכל שאנחנו אוכלים, אותו אוויר שאנחנו נושמים, את אותו יופי של טבע שאנחנו מסתכלים, רואים אותו, לגייס אותו אל התכלית האמיתית של רצון הטבע, רצון הבהמה, רצון התפוז, רצון האדמה, רצון כל הבריאה כולה, להתעלות ולזכות לנצחיות, לחיי נצח. רק האדם יכול לעשות זה. זה המרכזיות שלנו, כל שתה תחת רגליו. כל שתה תחת רגליו. העמדת את כל הבריאה כולה תחת שליטת האדם. לכן, כשאתה אוכל, תדע למה אתה אוכל. אתה לא אוכל למלא את הבטן שלך, אתה יכול לקבל כוח. כשאתה לוקח את הכוח הזה שקיבלת מהאוכל, והפכת אותו לתפילה, תיקנת את האנרגיה שנמצאת בתוך הפרי הזה, בתוך התפוז הזה, שברכת עליו. התפוז הזה הגיע לתיקונו, הוא הפך להיות כוח של תפילה. שחלת את הבהמה הזאת, הפכת אותה לתורה, למדת את חוקי השם. אז אתה תחלטת את כל החיים של הבהמה, את כל האנרגיה, את כל החיות שנמצא בתוך הבהמה הזאת, הפכת אותה לתורה. זה התכלית של הכל. כולם שואפים לכן אבנים, כל אחד אומר, עליי ישים צדיק את ראשו. עליי ישים צדיק את ראשו. רוצים להגיע לתכלית קיומם, מה? שיעקב יוכל לישון עליי. הגעתי לתכלית קיומי, אבן, הגיע לתכלית קיומה. לכן, החזון איש אמר תוציאו את האגרטל. למה? כי אותה דבקות שלנו בהשם שאסור בשום פנים או לוותר עליה, אותה נהייה של נשמה, נפשי דבקה בך, מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו, נגיב נשמחה בך, אותה נהיית נפש, אותו געגוע, אל אותה שלמות, אל אותו בויר אוהלום, מרכז כל השלמות כולה. הנקודה, הזוהר מגדיר את זה כהנקודה המרכזית של הכל. קוצו של י' לשם הוויה, י' כ' ו' כ', הקוץ של אותו כתר, אותו רצון להתחבר, אסור לאבד את זה. אבל לא באנו לעולם כדי להתאבד בתוך הדבקות הזאת. לא באנו לעולם, באנו לתקן. באנו להפוך את הבריאה הזאת כולה למשכן להשם. אנחנו המחברים, אנחנו הממליכים את הקדוש ברוך הוא. לכן בראש שנה כולו המלאכה. תחילת השנה 40 אומרים, אתה המלך. דינים, אחרי זה דינים, התחלת הדין, 10 ימי תשובה, מתחילים לדון את האדם, על די תדעך, אנחנו אומרים, אתה המלך. בזה אנחנו אחיזים, אתה המלך הכל. ואנחנו הממליכים,
אתה מבין את התפקיד הנורא של האדם, ושכל אחד ואחד לחוץ, כמו שאמרתי, כל אחד ואחד שונה מהשני, כל אחד יש תפקיד מיוחד בתוך הדמות אדם הזאת. הטחול יכול לעשות תפקיד של כבד, והכבד לא את הריאות, והריאות לא את הלב, הלב לא את האוזניים, והאוזניים לא את העיניים. מערכות, כל אחד ואחד בתפקיד שלו, חייב למלא את התפקיד שלו. החזון איש אומר, אני לא יכול עכשיו לבטל את התפקיד שלי. התפקיד שלי לבנות עולם. ובאתי ללמוד את התורה שהיא התוכנית של כל הבריאה כולה, כדי לתקן אותה. באתי ללמוד את התורה, שהתורה היא התוכנית, הסתכל באורייתא ובורא עלמא. הסתכל בתורה וברא עולם. באנו לעבוד את השם פירוש, לחבר את הבריאה לבוראה. להמליך את הבורא בתוך הבריאה. לא שבט לוי בלבד, אלא כל אדם ואדם, שמלאו ליבו, לעמוד לפני השם, לעשות את התפקיד הזה של החיבור, זה נתקדש קודש קודשים. קדושים תהיו כקדוש אני. זה ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה התפקיד של עם ישראל. אי אפשר להתבזבז. אי אפשר ככל הגויים. השם, הבורא נותן לנו את זה. השם אלוקינו השם אחד. זה המשפט המרכזי בכל התורה כולה. בכל עבודת השם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. המרכז, השלמות של הכל. התכלית של הכל, אליו. חיי נצח. נצחיות. נצחיות איתו. עם הבורא אלוהים. זה רק בתנאי אחד. שאנחנו לקחנו את הבריאה הזאת כולה, והמלכנו את השם בתוכה. להידבק חזרה בשם, כמו שבאנו עלי דווקא נפשי, אז בשביל מה באנו לעולם? אומר הזוהר הקדוש, מן דאי ולא נפיק, כתב לדור עברי. מי שנכנס לתוך הקדושה הזאת, ונדבק בשם, ולא יוצא חזרה, אל הבריאה הזאת, אל תיקון העולם, בשביל מה הוא נברא? טוב לדור עברי, טוב שלא נברא, הוא כבר היה שם. הנשמות שלנו באים חצובים מתחת כיסא הכבוד. היינו חלק אלוקם ממעל, היינו שם. הוא הוריד אותנו דווקא לעולם הזה, דווקא לתקן את הבריאה, ואי אפשר לתקן אותה אלא ידי התוכנית, לדעת את התוכנית בדיוק, והתורה היא התוכנית. אז התורה אומרת לך מה היחס לכסף, ולאהבה, ולבן, ולאישה, ולחבר, ולכבוד, ולתאווה, ולשלטון, וללשון הרע, הכל תיקונים בריאת העולם כולו. כשאדם הופך להיות מרכז ולא עושה למען עצמו, אל תהיו עבדים משמשים לרב על לקבל פרס. אני חושב לא על מנת לקבל פרס, אלא מהו הפרס? לעשות רצונך, לעשות את התרגיל. לא באתי הנה כשאני אקבל. זה אתה, כשאדם עובד במפעל, והמפעל הזה צריך להוציא תוצרת אחדותית אחת, והוא חושב כל הזמן איך אני מרוויח מפה, או איך אני גונב פה איזה חלק, שאני אוכל למכור אותו בשוק, ואני אוכל להרוויח ממנו. אתה פוגם בכל, בכלל. כשאתה מגייס את עצמך לאותה עבודה, זה יהודי. ודאי לאכול, ודאי לשתות, ודאי שאתה צריך לנוח, צריך לישון, צריך לעשות ודאי, אבל הכל תגיד, בכל דרכיך דאהו, דא ה' ו', ה' זה העולם, ו' זה התורה, בכל דרכיך דאהו, דא, כל מסכי שם שמיים, גם האכילה, גם השתייה, אין סתם, זה פרוזדור. אדם בא לתחנת רכבת, צריך לנסוע לאיזשהו מקום, אבל סתדרו לי פה קורסה, אני צריך שמשייה, תביאו לי, זה לא קר, תביא עם קרח, הלו, אתה בתחנה, הרכבת יוצאת, אתה בתחנה פה. אחד בא לחפץ חיים, ראה את הבית שלו, ראה את הרהיטים שלו, הוא אומר, ככה חפץ חיים, מלך כל ישראל, מן מלכי רבונן, מי המלכים, אומר, ככה אתה גר? הוא אומר, איפה אתה גר היום? הוא אומר, אני גר במלון, מה יש במלון? הוא אומר, יש מתחת, מה עם הספרייה שלך, מה עם הקורסות שלך? הלו, הוא אומר, אני באתי רק לביקור. אמר חפץ חיים, אנחנו פה רק בביקור, אנחנו במעבר, אנחנו בפרוזדור, העולם הזה דומה לפרוזדור, אנחנו נתרקלין, בריאת כל הבריאה כולה מחדש, בהמלכת השם על ידינו. תמיד זה תפקיד נורא זה. מי גדול יותר, המלך או הממליך? הווה אומר הממליך, כי הוא ממליך את המלך. אומרים חז"ל, פסוק בשיר השירים, פתחי אחותי ראיתי אותי תמתי, אל תקרא תמתי אלא תאומתי. שווה, לא אני גדול ממך, טוב, זה ענוות השם, וגם לא את גדולה ממני. מה היה כאן אהבה אמינה? מה היה כאן הייתי אומר? מה זה לא את גדולה ממני? כן, אתם ממליכים אותי. לא. אתם ממליכים אותי מכוח שאני נתתי לכם, מנשמה אלוקית שאני נתתי לכם, חלק אלוקה ממעל שנמצא בתוככם, במרכז הנשמה של כל אחד ואחד מכם, שם אני השם, אני השם שם בפנים, במרכז הכל, רב חיים וולוז' מנפש החיים, שהמרכז הזה הוא אלוקות ממש, אז גם את לא גדולה ממני, אבל אנחנו ממליכים להיות יחד איתו, מבינים
אסור להיות פראיירים, חברים. אסור להיות פראיירים. צריך להבין את התכלית, לדעת בשביל מה אנחנו חיים פה, ולהשתדל כמה שאפשר להתגייס. אני והפרח, הפרח ואני אומרים שלום ולהתראות. טיסה נעימה.